you know, sharing his witnesses, that after all, the Soviet commander, or, you know, the authorities, they decided they did a great mistake. Because people from western part of Ukraine, not only Jewish, but generally the soldiers who were part of the Russian or Soviet army in the beginning of the war, they didn't know to fight. They wanted to come back to their area. They didn't support these communistic ideas or whatever. They didn't care about Hitler. So, and already a lot of them deserted. And what happened, they were sent to Siberia. They were sent, it was a sort of kind of concentration camps like gulags, where they would sit. There, for example, they were destined for 10 years. But after 10 years, they wouldn't be allowed to go to come back. So I know few people who just didn't desert, like this Mr. Hauptmann. He lives now in Canada. He said, okay, he survived. His family just moved before the war to Canada. But as far as, you know, other, you know, big stories, you know, nothing. They participated in the armies as all other soldiers did. אני יכול להגיד על בן דוד של אבא שלי, שדורה מכירה אותו, שהוא היה רופא, ולכן הוא היה בצבא הפולני וקצין. והוא הגיע באמת עם צבא אנדרס פה לישראל, ונשאר פה בישראל, ועבר אחר כך לארצות. נילה, אתה יכול להגיד לספר לנו כמה מילים על הנושא של גיוס יהודים? כן, כן. מילה, שאלה, אתה יכול לחלוק איתנו כמה מילים על הנושא של גיוס יהודים לצבאות הרוסי ואחר כך הפולני בזמן מלחמת העולם השנייה? סבא שלי לפני מלחמת העולם השנייה. לא שומעים. ביניהם היו גם יהודים, אבל חלק גדול של היהודים שברחו לרוסיה, אחר כך הקימו שם את אנדרס, ואז גייסו הרבה יהודים לצבא של אנדרס, והמון, כשאנדרס עבר מכאן למערב, אז חלק די גדול נשארו פה בארץ, ויש לנו כמה מכירים ש... טלי, אנחנו נקשר אותה, משפחת לינהארט. בצלאל לינהארט, שנמצא איתנו עד מאה ועשרים, הוא עצמו גויס, הוא וחברים שלו. לאיזה צבא? לצבא הפולני. הפולני. לא, לרוסיה. אז פשוט היו איתו ישירות. גם הכיר, ככה הוא סיפר לנו, וגם... דניאלה, הוא היה ברוסי, בצבא הרוסי. הוא היה בצבא הרוסי. טלי, אם אני טועה, אז הוא ישקם אותך. אני שמעת שיכול להיות שאני לא הבנתי נכון, והוא היה בצבא הרוסי. ככל שאני קראתי את הספר שלו, הבנתי שהצבא הרוסי. זה אחרי שהרוסים כבשו מחדש את האזור, הוא התגייס בגיל 16 לצבא הרוסי שכבר... התקדמו לקראת הגרמנים. אז פשוט נגשר לכם את זה. יש לי הרצאה, יש ספר, אני לא רוצה להשתחל בשם שלו, מחקר ישראלי על היהודים ששיתו בצבא אנדרס. אז היה מכתב סודי שאנדרס שלח לכל המפקדים הפולנים לא לקבל יהודים. לא לקבל יהודים. עכשיו, לא לקבל יהודים. לא לקבל יהודים. עכשיו, חלק מהיהודים פשוט החליפו מ... אופנבך וג'לינסקי, אבל כשהצבא אנדרס עבר לאיראן, שוב הייתה נקודה סודית של אנדרס, להשאיר כמה שאפשר יותר לרוב יהודים לא לעבור עם הצבא. ואנדרס נפגש גם עם קבוצה של יהודים, נכבדי יהודים, ואני קראתי בבספר, יש גם פרוטוקול בצורה מפולנית על הפגישה, והדעות שם מאוד מאוד אנטישמיות, שיהודים מתגייסים לצבא אנדרס, ולעשות עסקים, דוחים את הפולנים וכל זה. גם אנדרס וגם המעטה שלו היו מאוד מאוד אנטישמיים. אוקיי, שאלה נוספת. ונשאר פה. כן, כמו רבים, משה קופל, היו הרבה כאלה. מהכלום שאני יודעת על אבא שלי, הוא גויס, אני לא יודעת איך לצבא הרוסי, ומסרו אותו לגרמנים, פשוט הלשינו עליו, ורוסים לקדוש מצב. אפרופו מה שהגברת אמרה, בצבא הרוסי היו הרבה מאוד חיילים יהודים, היו בצבא האדום 300 גנרלים יהודים. 300 גנרלים יהודים. דובר לעומק.
היו הרבה מאוד שנלחמו ונלחמו מצוין, והם היו... סך הכל יהודים בצבא אדום היו 500 אלף יהודים. באמת? 500 אלף יהודים השתתפו במלחמת עולם השנייה עם נשק ביד. במסגרת הצבא אדום. 300 גנרלים. אני חושבת שאתה לא מספרת על זה. הם היו הרבה שבחרים. The question what is about this area? And generally speaking, of course, Jewish people participated in the Second World War. And a few years ago, it was even like a kind of scandal because Mr. Kuchma said that, you know, Russian, Belarusian, Ukrainians won the war. And he did mention because as far as the numbers, the Jewish population got the fourth number in the Russian army, in the Soviet army. So, just three nations, Russians, Belarusians, and Ukrainians, and on the fourth, they were just Jews, really. But if I speak about our area, it's a now well-known fact that people, if they called up from the western part of Ukraine, which rejoined with the Soviet Union in 1939 only, they really were not willing to participate in this war. Eres, Ayelet, יש לכם שאלות? מה שאני רציתי לדעת. אבל יש לי פשוט הרצאה